ספר תורה. כן סא וכזה דיפרנציה דעות חטא דלטרס כמו אסתן הסידור נחומש וכמו אסתן הספר תורה. היי כן אומר זה סא ולדיפרנציה? סידור לכבל סא דחטא אתה כמו רש. תצ'ו. אי לספר תורה תנא כאון אונה אונה כמו על גרובה, אביבה דרכית. כדי סיר, חד דה ספר תורה, דה לסידור דה חומה שעשה סיר, דונדה. כמו רש. היי, סתה, סי. כמו טריאנגולו. טריאנגולו. את הדיפרנציה זה לא סדוס. זאת סיגון החוסקים, אונו דיסו הרבס, אונו דיסו כמו דונדו, סתה פסול. אז אם הפסול כמו ספר תורה, ויותר דוס החד, סתה לדונדו. פסול, סגריטה, נסתה סבר, נועס פסול, יש דוס אופיניונס. האופיניון זה כמו רש, איזה רשי. המג'ודות פוסקים מעשה, קורנה אותה, קורנה טריאנגול. אבל ההלכה, תנא קוסטום הארגונוס, מוצ'ו ספרדים, תנא קוסטום רב, ותאמן לוס ספרי תורה אנטיגואס, כמו איראן, כמו רשי, נסתה רדונדו. נועס את איזה ספר תורה, אז קשה וחתחילה. ואולי מהדרים אלא מהדרים. בגלל הקוסטומה זה אנטיגואה, ספרי תורה דמאס זה מיל עניוס כמו אין קונטררון, זה סטלת דונדו כמו ראשי.